שלום, כאן דני בן יצחק. אנו ממשיכים עם מבחן המפמ"ר לכיתה ט' משנת 2019. התרגיל 4 הוא כזה: משני מקומות הרחוקים זה מזה 18 קילומטרים יצאו בו זמנית שני הולכי רגל זה לקראת זה. מהירות הולך רגל אחד גדולה פי שניים ממהירותו של הולך הרגל השני. שני הולכי הרגל נפגשו כעבור שתי שעות הליכה, שעתיים. סעיף א', מצאו את מהירות ההליכה של כל הולך רגל. אז יש לנו כאן בעצם בעיית תנועה, ואפשר בעצם להכין פה טבלה כדי שתרכז את הנתונים, למרות שלא חייב. אז הנה לפנינו הטבלה שלנו, ובואו נתחיל למלא אותה. יש לנו הולך רגל אחד, והולך רגל שני. שימו לב לכותרות, זמן בשעות, מהירות בקמ"ש, ודרך בקילומטרים. אז קוראים שוב: משני מקומות הרחוקים זה מזה 18 קילומטרים יצאו בו זמנית שני הולכי רגל זה לקראת זה. נדמיין כאן הולך רגל אחד, הוא הולך לפה, הוא הולך רגל שני, הולך לפה, אוקיי? מהירות הולך רגל אחד גדולה פי שניים ממהירותו של הולך הרגל השני. אז אם הולך הרגל השני יסומן ב-X המהירות שלו, אז זה יהיה 2X. שני הולכי הרגל נפגשו כעבור שעתיים. אז אני כותב כאן 2 ו-2. ואז אני כופל את המהירות בזמן, מקבל 4x להולך הראשון ו-2x להולך השני. מכיוון שהסכום של הדרכים, כפי שנאמר, הוא 18 קילומטרים, אז אני יכול לכתוב עכשיו את המשוואה 4x ועוד 2x. שווים ל-18, אכנס איברים דומים, 6x שווה ל-18, אחלק במקדם של x שהוא 6, ואקבל ש-x שווה 3. אחרי שמצאתי את ה-x, אני צריך לענות תשובה מילולית. מהירות הולך רגל 1, שימו לב, 2x, אז זה יהיה 2 כפול 3, וזה שווה ל-6 קילומטרים לשעה, ומהירות הולך רגל 2, היא 3 קילומטרים לשעה. זו התשובה שלנו לסעיף א', ותכף נתקדם לשאר הסעיפים, זה לא כל התרגיל. סעיף ב', מיצו את המרחק שעבר הולך הרגל המהיר עד שנפגשו. הולך הרגל המהיר הוא הולך רגל 1, אז הוא עבר 4x. אז הולך הרגל המהיר נכתוב את זה, עבר מרחק של 4x זה 4 כפול 3 וזה שווה ל-12 קילומטרים עד שנפגשו, אוקיי? וסעיף ג', שני הולכי הרגל המשיכו בדרכם לאחר שנפגשו. הולך הרגל המהיר הגיע ליעד ומיד חזר למקום המוצא באותה המהירות. בדרכו חזרה פגש שוב את הולך הרגל האיטי יותר, שהמשיך באותה מהירות שבה התחיל. מצאו כמה שעות עברו ממועד הפגישה הראשונה לשנייה של הולכי הרגל. אז בואו נראה בעצם מה קרה. היה לי כאן איזה מסלול, יכול לקחת 2, 4, 6, 8, 9, יש לנו 18 קילומטרים, אני אשתדל שזה יהיה טיפ-טיפה מדויק. המהיר עבר 12 קילומטרים, אני יכול להגיד ש 2, 4, 6, כאן זה יהיה 12 קילומטרים, אם זה 0, זה 12 וזה 18, אז המהיר עבר את זה, ה-IT הגיע לפה. כאן היה המפגש הראשון,
המהיר ממשיך בדרכו, ואז פה הוא חוזר למעשה, איפשהו קדימה, הוא נפגש עם הולך הרגל האיטי יותר. אוקיי, מקווה שהבנתם את הסרטוט, זה הראשון, הוא בא וחוזר, זה בא לכאן ואז הוא מתקדם. אוקיי, אז בואו ננסה להבין מה בדיוק קורה כאן. אז ההולך הראשון הוא בעצם מתקדם לכיוון אחד. אני לא יודע את הזמן שהיה לי כאן, אני יכול לבנות מחדש את הטבלה ולסמן נניח ב-T הפעם. השאלה איזו משוואה אני בונה כאן כדי שאוכל להתקדם. אז בואו קודם כל נעתיק את הטבלה. זו הטבלה שלי. מה שאני אעשה כעת זה אני אסמן ב-T, T, הזמן מהיציאה עד למפגש השני. ואז אם אני רוצה את ההפרשי זמנים מהפגישה הראשונה לשנייה, אז אני אוכל פשוט להוריד את השעתיים שהיה לי בהתחלה. אז זה הולך רגל אחד, זה הולך רגל שני. אוקיי? אז הזמן כאן הוא יהיה T ו-T. עכשיו, את המהירויות מצאנו, הולך רגל אחד, 6, וזה 3, אז אני כופל 6 כפול T זה 6T, 3 כפול T 3T, ואז אני מנסה להבין איזו משוואה אני יכול לבנות כאן. אז מה שאני שם לב, זה שאני אשנה רגע את הצבע, כאן זה יהיה סגול להולך הרגל האיטי, הוא עובר את הקטע הזה, והמהיר הוא הולך עד הסוף ואז חוזר. אז אני שם לב שהקטע הזה של החזרה שווה לקטע בסגול. מה זה אומר? מבחינתי אני שם לב שהפרש הדרכים, מה שהראשון עבר, פחות מה שהשני עבר, זה בעצם שווה ל-18. נכתוב הפרשי הדרכים שהולכי הרגל עברו, מקיימים את המשוואה שישה T פחות שלושה T שווה ל-18. שימו לב, הסגול זה בעצם שלושה T והכחול זה שישה T. אם אני אקח את כל המסלול הזה ואני אוריד את החלק הזה, אז אני מקבל בדיוק 18. אז אני מקבל שלושה T שווה ל-18, מחלק במקדם של T שהוא 3, מקבל ש-T שווה 6. מכיוון ש-T שווה 6, אני יודע ש... הנה תשובה מילולית. 6 פחות 2 אני אכתוב שווה ל-4. עברו 4 שעות. ממועד הפגישה הראשונה, לשנייה. זה כל התרגיל. ודאו שבאמת הכל ברור לכם לחלוטין, ואם עדיין יש שאלות, אתם מוזמנים להגיב בתחתית הסרטון ולשאול. אם הכל היה ברור, נשמח מאוד לקבל מכם תגובה שהכל ברור. בואו נתקדם הלאה.